צוות החינוך של אגודת צער בעלי חיים בישראל תל אביב ביקר בגן צוקית בחולון. במסגרת הפעילות שמעו ילדי הגן הסברים אודות פעילותה של האגודה ואחר סיפרו מחוויותיהם עם בעלי החיים שבבעלותם. גן צוקית, המוגדר כגן ירוק, מחנך את ילדיו לשמירה על איכות הסביבה. כחלק מהאירוח שרו ילדי הגן שיר בנושא איכות הסביבה. לביקור הצטרפה גם מיקה, כלבה שהוליד כבת 8 חודשים, אחוזה באגודה ומועמדת לאימוץ. ההתרגשות בקרב הילדים בעצם נוכחותה של מיקה בגן הייתה גדולה מאוד, וכשהגיעה העת ללטף את הכלבה המקסימה, ניגשו אליה הילדים בשמחה, כל אחד בתורו. במסגרת הפעילות הירוקה של הגן, אספו הילדים בקבוקים ריקים המיועדים למחזור. בכספי הפיקדון קנו ילדי הגן מזון לכלבים, אותו תרמו לאגודה. כתודה לתרומתם הנדיבה של הילדים, העניקה האגודה לגן עותק של הספר הגור של ענת. אם גם אינכם מעוניינים לתרום מזון לבעלי חיים, אנא צור קשר עם האגודה.